אבא, כן. אחרי ששמעת את הסיפור הזה על שפגשתי את יובל הקטן בים במקרה וחשבתי שאבא קורא לו נטע וכזה וכזה, ואחרי שאתה מבין שהיום זה 11/10, מה אתה מרגיש לגבי כל מה שקורה? לא. עברו 12 שנה. כן. מה אתה מרגיש? וואו. מה זה וואו? שזה לא נתפס. זה כבר 12 שנה. גם אני לא. הזמן עבר. הוגע. המון זמן. אתמול העליתי המון זיכרונות מאותו יום. מה את מרגישה, אמא? לי התרחש לה. שהזמן עבר מאוד מאוד מהר, אבל הזיכרון קיים. אבל מה את מרגישה? אני מרגיש שזה עדיין טרי, כאילו, זה מהיום. כאילו שזה קרה היום. כן. זה מה שאני מרגישה. ומה אתם מרגישים לגבי החוסר? האם החוסר טיפה... בטח. לא, אבל התחושה השתנתה, או שזה אותו תחושה? לא, התחושה השתנתה. אני בחגים מרגישה שהוא איננו, אבל אני זוכרת אותו בלי עצב, בלי דמעות, עם דברים טובים למשל. שהיינו הולכים לבית כנסת ביום כיפור, שבראש השנה היינו מברכים וגם הולכים כולנו. דברים טובים אני מעלה על הראש, לא דברים עצובים. ואתה אבא? אני מטבעי מתמקד בדברים הטובים, לא רעים. היו דברים לא טובים, אותם מחקתי. אני זוכר את הימים הטובים שהיו לנו, והיו הרבה ימים טובים. זה מה שאצלי בראש. אני לא מתמקד בדברים הרעים. תשמעי, זה לא אומר שאין לי לפעמים קווץ' בלב, קצת עצב, אבל זה עובר מהר, לא כמו אז שהייתי מושכת ומושכת, והמון זיכרונות עולים לי של אותו יום, של המחלה שלו. היום אני יותר מסתכלת על זה בצורה שבאמת אלוהים לקח אותו, ושהוא עכשיו הוא שלב, שהוא שלב, והוא כבר לא סובל. זה הנחמה שלי. אני עד היום לא מצליח להפנים את הסבל שהוא עבר בתקופה שהוא היה בבית. אני בחוץ גם, אבל בבית זה היה שיוט. זה אני לא מצליח למחוק. אני לפעמים מסתכל בטלפון ואני רואה את התמונות האחרונות ועושה לנו שלום לאמא ולי. זה היה היום לפני שהוא נפטר. והלילה האחרון שבאתי אליו, ב2 בלילה, הוא אמר לי, שאלתי אותו איך אתה מרגיש? אמר לי, טוב, אתה רוצה משהו? אז הוא אמר לי, קצת קפה ועוגה. זו הייתה השיחה האחרונה. אמרתי לו, אוקיי, נתראה מחר בבוקר. ומה הוא ביקש ממך? להוציא את החמצן, נכון? לא. בשביל לאכול, הוא ביקש. ביקש קפה ועוגה. אמרתי לו, אוקיי, נתראה מחר בבוקר. אז מה אנחנו עושים עכשיו לכבוד יובלי? אנחנו מתכנסים לגן, שותים קפה, ועוד מעלים זיכרונות טובים שלו. לחיים, אבא. לחיים יובלי שלי. קפה ועוגה. קפה ועוגה. מגיע לך להיות שלב ובלי כאבים. מגיע לך. אתה רוצה להגיד עוד משהו, אבא? שינוע בשלום. הוא נח כבר יפה. זהו, שינוע. ושאנחנו ממשיכים תמיד לאהוב אותו ולזכור אותו לזכור את הדברים הטובים. תמיד אנחנו נהיה יחד כמשפחה, תמיד נזכור שיובל היה איתנו. יובל הוא חלק מאיתנו. אין שאלה בכלל, זה אנחנו משפחה. איזו שאלה, יובל חלק מאיתנו והוא תמיד יהיה עד שניפגש.
עד שניפגש יש עוד בציון. מלא זמן. נכון, אבל באיזשהו שלב ניפגש. ברור, כולנו. ונעלה זיכרונות, ונהיה במקום יותר טוב כולנו. אמן. נשתה יחד קפה. כן, זה עוד איזה 100 שנה, נשתה כולנו ביחד. אז יובלי, שבאמת זה יום מרגש, ביום שצריכים לזכור וצריכים לברך שאנחנו בריאים כולנו, ואנחנו מתאספים תמיד יחד בחגים, גם בחגים וגם ביום הזיכרון שלך, ושנהיה תמיד מאוחדים. אמן, אמן, אמן. אמן. זהו, זה מה שרציתי קצת לצלם. קפה. קפה. לחיים. לחיים.